תפסיק להפריע לנו פה ולהתאחף ככה בגלל זה. את האמת? הבן שלו פחות, לא על כן. יש כזה חדש שגם יש מושכות ויש את המושך ויש
Dit is Lisa de Maroni. Toch niet, alles van je. Perfect. Thank you.
Alles
מיד אחריו קוזיילוב קארם ואחריה קוזיילוב ניקול. Mm-hmm.
יש לו 8 נקודות מהסיבור הקודם על גיגי מטובת הערבים קרז זכי להימאמן בהצלחה תשובה לפעם מיד אחריו ותשובה לביטול אחרי פעם Это за то, что мы с ним.
Gracias.
ל-RR-O-V-N, זה מימונו של רציבי, עם נקודה אחת מהסיבוב הקודם. אז הרב, אייל ראי, ויגור אבו. Yeah.
לא להרבה. במקום הרביעי, אביתר לך, שמכבד אותנו, את התחרות הבינלאומית הזו ונוכחותו. מה זאת פה? במקום השלישי, רואי אייל. במקום הראשון חלה משגל וסיבוב ניצחון. Thank you.